ישראל נלחמת לא רק את מלחמתה, אלא את מלחמת האנושות כולה. מלחמת האנושיות נגד הברבריות. בעלי בריתנו בעולם המערבי ושותפינו בעולם הערבי מבינים היום שאם ישראל לא תנצח, הם יהיו הבאים בתור במסע הכיבוש והרצח של ציר הרשע. ציר הרשע הזה מנהל מלחמה, כמובן נגדנו, אבל למעשה נגד כל העולם החופשי וגם נגד שותפינו המתונים בעולם המערבי. לכן אנחנו חייבים לנצח את החמאס. أن الهجمات التي شنتها حماس في 7 أكتوبر هي هجمات بربرية وشنيعة